פתח תקווה, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. על הקדוש קודם כל נזכיר שבראשית הדברים, כל דברי התורה שנגיד אותם היום יהיה לרפואה שלמה, לבריאות איתנה של נחמן בן רינה. נחמן בן רינה, הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה ובריאות איתנה מרמח איבריו ושסה גידיו, ושהשם יתברך בעזר השם שלח לו בריאות איתנה עוד היום בעזרת השם, בזכות כל דברי התורה שנגיד אותם היום, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, שהשיעור תורה הזה יהיה גם לעילוי נשמת יוסף בן שרה, שהיום זה ה-11 חודש שלו. רוח השם תניחנו בגן עדן, ובכל בני צורך רוכבים עמו, אם כאן אנחנו יימצא לחוד, וכן ירצו מדומר אמן, שמי שתרם את זה, השם ינבח ישלח לו זיבור הגון, וחיים טובים, ארוכים ומתוקנים, ובעזר השם שנשמע תמיד בשורות טובות ממנו, לימים טובים יותר, בעזרת השם במהרה בימינו, אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור הזה היום ביום שהוא לא הכי טוב לעם ישראל כולו, יום שנפלו בו, אני חושב, כבר 14 חיילים, מאתמול ועד היום, אחד מהם זה אבא ל10 ילדים, שהשאיר אותם זה בזה שנפל בעזה או בלבנון, אני לא זוכר איזה מהמקומות, אבל היום הודיעו לנו את זה. וסליחה שאני ככה בא ופותח את השיעור הזה ככה, אבל אני בטוח שאנשים גם יראו וידעו את זה, שאנחנו נמצאים במצב שעם ישראל מייחל ומחכה כבר לגאולה, שכל יום אתה שומע עוד בשורה רעה, וזה מה שהגמרא אומרת, שהגאולה תהיה כחבלי משיח. מה זה חבלי משיח? זה כמו חבלי לידה, הגמרא אומרת. שכמו שלפני שהיולדת, לפני שהיא מגיעה בעצם ללידה עצמה, החבלים של הלידה, הצירי לידה, הם הקשים ביותר שיש. וכל יום לא עלינו אתה שומע איזה בשורה קשה, ואתה שומע דברים שהם לא פשוטים לכל בית, ואימא שמאבדת את הבן שלה, והילדים שמאבדים את אבא שלהם, וגם הפיגוע היום של המסעית, שאתה שומע דברים איומים ונוראים. זה בראשית הדברים, לפני כל הדברי תורה, שבעזרת השם כל דברי התורה שנגיד יהיה לכל הצלחת עם ישראל, ולהצלחת כל כוחות הביטחון בעזרת השם, ולכל החיילים שלנו, ולהשבה של כל החטופים במהרה בימינו, בריאים ושלמים בגופם, רוחם ונפשם, אמן ואמן. קהל קדוש, הכנתי שיעור שאני עובד עליו אולי כבר איזה שבוע ימים, חוץ משאר השיעורים שיש לי במשך כל השבוע. זה שיעור שלא דרשתי אותו עדיין. דרשתי אולי מהמקצת שלו, אבל הנושא הזה, זה נושא שהוא מיוחד, שאני חושב שהוא ידבר ומדבר לדור שלנו מאוד. חס ושלום, לא באתי לא להרעיף על מישהו איזה משהו, או לדבר על מישהו באופן ספציפי, אלא אני בא ואני מדבר את הדברים שאני שומע ושאני רואה כל יום, ואני מצרף את זה לתורה שלנו הקדושה. ואין לי כוונה חד ושלום לא לפגוע באף אחד או באף אחת פה, אלא אני בא לדבר את הדברים על מנת שנשתנה. מי שמגיע לשיעור תורה והוא מחפש שהרב יקרא לו צדיק שלי או יפה שלי או איזה צדיק אתה, זה לא המקום. שיעור תורה, להבדיל לפי הבדלות ממקצועות החול, זה כמו שיעור של המתמטיקה. מה למדתי? אני רוצה לבוא וללמוד ולצאת עם תובנות, על מנת שאני לא אחזור על הדברים שעושים אותם שהם רעים לשם, ולהבדיל לפי הבדלות שאנחנו נעשה ונהיה טובים הרבה יותר לשם יתברך, ונהיה טובים הרבה יותר גם לחברים שלנו. הגמרא אומרת במסכת פסחים, ופתחתי את השיעור הזה דווקא בהגמרא הזאתי, כי זו גמרא שהקדוש ברוך הוא מדבר, ולא אחד התנאים מדבר, או אחד האמוראים, אלא הקדוש ברוך הוא אומר את הדברים האלה בעצמו. אומרת הגמרא, שלושה הקדוש ברוך הוא אהבן, ושלושה הקדוש ברוך הוא לא אהבן. לא הקדוש ברוך הוא, בממרה הבאה כתוב את מי הקדוש ברוך הוא שונא, אבל פה כתוב את מי הקדוש ברוך הוא אוהב. אומרת הגמרא ככה, מי הקדוש ברוך הוא אוהב? מי שאינו כועס, מי שבן אדם שלא מתעצבן ולא כועס, מי שאינו משתקר, מי שלא מגיע
לשחרות ולסטלות, ומי שאינו מעמיד על מידותיו. מה זה מי שלא מעמיד על מידותיו? אני לא מוכה לו, אני לא סולח לו, הוא לא בשבילי. לא, לא, מה פתאום, מה שהוא אמר, אני לא מוכה לו מכילה עולמית. זה מי שמעמיד על מידותיו. הקדוש ברוך הוא אוהב את מי שלא מעמיד על מידותיו, את מי שלא כועס ואת מי שלא משתקר. נשאל שאלת הקהל ובזה אני אפתח את השיעור. מה משותף לשלושת האנשים האלה? יש להם איזה מחנה משותף. למי שמשתקר יש לו מחנה משותף, מי שכועס, ומי שלא מעמיד על מידותיו. אה? גאווה. גאווה, אולי, מה? דעת? אוקיי, מה עוד? יצר, מה עוד? וכל התשובות הן כמעט הן נכונות. לברוח. לברוח. נו, אבל מה זה קשור לכעס? יפה, זו תשובה שהיא נכונה, היא מתקרבת. מה משותף לשלושת האנשים האלה? מי שמשתקר, מי שהוא כועס ומי שמעמיד על מידותיו. למה הקדוש ברוך הוא אוהב את מי שהוא לא כזה? מה משותף להם, לשלושתם? שזה בעצם השיעור שלנו. כל השיעור שלנו הוא מיוסד על הגמרא הזאת. לגלות לכם? תדעו לכם, שמישהו כועס, ומישהו מעמיד על מידותיו, ומישהו משתקר, שלושתם זה אנשים שהם בלי אמונה. שזה מה שהכי קשה לקדוש ברוך הוא. אם אתה כועס, זה אומר שמי שיצבן אותך, אתה לא מאמין שאני שלחתי אותו. אם אתה כועס על מי שמעמיד על מידותיך, אם אתה מעמיד על מידותיך, ואתה לא מוכל לבן אדם ההוא, אז זה אומר שמה אתה? אתה לא, אין לך אמונה בי. אתה לא מאמין שהכל זה מיתי יתברך. ומי שמשתקר, הוא בורח מהמציאות שהקדוש ברוך הוא שם אותו בה. תדעו לכם שהשיעור שלנו היום זה שיעור שהוא לא רק על אמונה, זה שיעור שבעצם הוא מדבר בעיקר על דמיונות שאנשים נכנסים אליהם ביום יום, וזה מה שהכי קשה לקדוש ברוך הוא מהכל. אני אחזור על זה במהלך השיעור כמה פעמים. אם השם יתברך שם אותך במציאות מסוימת, ואתה לא מאמין שהוא שם אותך במציאות הזאת, ואתה בורח ממנה, דע לך, אתה בן אדם בלי אמונה. אפילו אתה עם כיפה וזקן ושומר שבת, ואתה בשבילך, לעצמך, אתה צדיק יסוד עולם. אבל אומרת הגמרא, את מי הקדוש ברוך הוא אוהב? את מי שהוא לא כועס, את מי שהוא לא משתקר, ואת מי שלא מעמיד על מידותיו. שלושתם זה אנשים שהכי צריכים להיות בעולם, מה? בעלי אמונה. עכשיו, אני רוצה בעזרת השם להקריא לכם משהו שמי שכותב אותו זה מורנו ורבנו מרן הבן איש חי, הרב יוסף חיים. מי שיחזיק ויהיה מרוכז בארבע דקות הקרובות של מה שאני מקריא פה עכשיו, זה יהיה בשבילו פרי טוב להמשך החיים שלו. כי מה שהבן איש חי פה אומר נוגע לכולם, בין אם אתה מאמין, בין אם אתה לא מאמין, בין אם אתה דתי, בין אם אתה חילוני. הבן אישך הולך עכשיו להגיד משהו שזה לכל החיים. אומר הבן אישך, ועצה טובה זו צריכה כל אדם, בין אנשים שהם בעלי מסע ומתן, בין אם הוא חכם ועוסק בתורה, בין אם אתה לומד, בין אם אתה עובד, כי רובה דאלמה, כי רוב העולם מגיע להם נזק מדבר אחד ואין מרגישים בו. תראו מה אומר. עכשיו אני הולך לגעות לך סוד שמגיע נזק לרוב בני העולם בגלל הדבר הזה שהם עושים אותו והם לא מרגישים בזה בכלל. מה הוא אומר? על כן כולם צריכים לעצה טובה הזאת, וגם אני, העבד, הוא אומר, גם אני בכלל, ואני תפילה שיעזרני השם יתברך להיזהר בעצה טובה זו, אין בגשמיות, אין ברוחניות. תקשיבו טוב מה אומר הבן איש חי. כי טבע האדם להיות מתאווה לטובה ואושר. יש אנשים שכל מהותם והווייתם זה אושר, זה כסף. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. לאהוב טובה ואושר וכסף. שהוא תמיד מחשב בדעתו ומצייר בליבו אופנים והמצאות שככה יהיה לי כך וכך מאות וכסף. קם בבוקר, אח השי, יושב על המיטה, אומר את המודה אני, מניח תפילין,
ואז מתחיל לחשב, אם אני אעשה ככה, יהיה לי כך וכך. ואם אני אשלח כסף למקום פלוני ואני ארוויח כך וכך, ויחזור ויקנה וירוויח כך וכך, וגם אני אעסוק, וגם הולך ויושב בציורים מדומיינים, ומדמיין בדעתו תמיד. כן, האדם הפיקח צריך להיזהר, ככה הוא אומר, שיבואו לו מחשבות כאלה אשר בנויים על תוהו, שיתחה אותם מליבו תכף ומיד. למה? תראו מה הוא אומר, וזה ההתחלה של השיעור, תקשיבו אותו. נמצא, דמיונות וציורים אלו שהאדם מדמה אותם ומצייר בדעתו, שיהיה להם בו הצלחה והרווחה, עכשיו אני הולך לעשות הרבה כסף. למה? כי אני שולח כסף פה, אני אכפיל את זה. למה? כי הוא עושה לי את זה בככה וככה כסף, אז אני אכפיל את זה. וכמו שכותב רשי, על עניין של עיון תפילה. מה זאת אומרת? בן אדם עכשיו התפלל בבוקר, מה הוא אומר? איך התפללתי טוב עכשיו? בטוח אני אקבל את מה שאני רוצה. למה? הרגשתי שבתפילה שלי אני אקבל טוב. ומה אומר רשי על זה? ומכל יום ויום של עיון תפילה זה, היינו שאדם מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא על טובה והרווחה, הוא מעיין בדעתו, השם שתשלח לי כסף. למה? כי אני אעשה עם הכסף הזה ככה, ואני אשלח ככה, ואני אעשה ככה, ויהיה ככה. ואומר, הבן איש חי ותדע לך, שזה מבטא לגמרי את כל הרווח שאתה צריך להגיע אליך. שמעתם מה הוא אומר? כל הדמיונות שבן אדם מדמיין אותם, הוא מבטל את זה בגלל מה? המחשבה שהוא חשב על זה. למה? הוא אומר, בגלל שזה נקרא עיון תפילה, אשר על ידי האדם משיג הטובה שמתפלל. אז אורי צריך לשאול אותי עכשיו, רגע, אבל נכתב לאדם בראש השנה שהוא ירוויח כך וכך, נכון? גם הבן ישך עונה על זה. ואם מי שהיה לבך, הרי נכתב לאדם בראש השנה שלו באותה שנה הצלחה כך וכך, והטבה והאבחה גדולה, והרי איך זה שהוא מעיין בדמיונותיו, זה ימחק לו? איך יכול להיות? הקדוש ברוך הוא חתם את זה כבר, אז איך הקדוש ברוך הוא עושה לי את זה? איך יהיה המחשבות גרמה לבטל את זה? אומר, עכשיו אני אביא לך גמרה, שהגמרה הזאת, אתה תבין שזה יבטל לך את כל הדמיונות. אומרת הגמרה במסכת ברכות בדף נוני, בזמן שאדם חולם חלום רע, תקשיבו נשים זה במיוחד אליכם, בזמן שאדם חולם חלום רע ומתעורר ממנו ונפשו אגומה עליו, אומרים חז"ל, החלום הזה לא יתקיים בו. למה? מספיק הצער שהוא עבר בחלום, די. מספיק הצער הזה. לא צריך לבוא לו עוד צער, נכון? ככה אומרים חז"ל. ואז קמים, חלום טוב, חלום שלום, מה שראית התבטל, אם ראית מישהו נפטר, איכות ימים וכו', זה מה שהגמרא אומרת. עד כאן הכל בסדר, נכון? אומרת הגמרא, אותו דבר, גם בחלום טוב. חלמת שיש לך עכשיו 3 בתי מלון, אורי? שיש לך 3 יכטות? שאתה הזכרת עכשיו איזה בניין, 50 דירות ל-50 אנשים? אומרת הגמרא, עצם העובדה שחלמת חלום טוב, אגרה, החלום הזה, מה שהוא נתן לך את ההרגשה הטובה הזאת, זה בעצם הרווח שלך. אומר הבן איש חי, אותו דבר בדמיונות. אם דמיינת כל השנה שיהיה לך טוב, ויהיה לך ותעשה עסקים, והכל יהיה בסדר, והכל ילך לך, אומר, דנמצא, אינו סומך בזה על הקדוש ברוך הוא ועל אמיתותיו. על מה אתה סומך? על עצמך. הידג, אני אעשה מסע ומתן טוב. אני אלך, אני אביא סחורה מפה, ואני אביא כסף מפה, ואני אקח הלוואה מזה, ואני אחתו עם זה, ואני אעשה עם ההוא עסקה ועם זה עסקה. על מי אתה סומך? על עצמך. אומר הבן איש חי, כל מה שאתה צריך להגיע לך השנה, אם דמיינת את זה, הכל הלך. למה? כי עצם העובדה שדמיינת דמיונות, כבר בדמיון הזה, בהרגשה הטובה, קיבלת כבר את השכר. ככה אומר הבן איש חי. אומר, כן האדם, אם יגביר דמיונותיו ומחשבתו לצייר בדעתו לעשות אופנים כדי להשיג הצלחה והרווחה, תהיה מחשבתו סיבה לקלקלותו. זה שחשבת על זה ודמיינת את זה כל היום, שאתה הולך ואתה מצליח ואתה זה. מזמן.
הפוך, אומר הבן איש חי, אתה לא מזמן, אתה מקלקל. זה מה שלימדו אותנו בבית ספר, שאתה מזמן, מחשבה טובה, אל תדאג, זה עברת המציאות. אומר הבן איש חי, הפוך, אל תדמיין. מה אל תדמיין? אל תדמיין שאתה הולך ועכשיו עושה, אתה עושה את הפעולות. אתה תלך ואתה תעשה, לא. תפתח רק בקדוש ברוך הוא. אומר, וצריך האדם לדעת בבירור, כי כל אלו הדמיונות שעולים בלבבו הם מעשה שטן. כדי להפסידו ולחסרו טובה בפועל, כי יודע השטן שהמחשבה מועדת להפסיד אפילו לדברי תורה. קם אדם בבוקר, אומר, ממחר אני מתחיל ללמוד גמרא. זהו, ממחר. אומר את הגמרא, מסכת סנהדרין, זה לא יקרה. אתה יודע למה? כי חשבת על זה כבר. כי דמיינת את זה שאתה הולך לעשות את זה. אבל אם אתה קובע מחשבה בפועל, אומר הבן איש חי, זה כן יעזור. וכן יזדרז האדם ויתגבר על טבעו לדחות דמיונים וציורים אלו, מלבבו, ממוחו. תראו כמה חז"ל, כמה הרבנים, ותבינו את זה בסוף השיעור למה אמרתי את זה עכשיו, כמה הם רצו תמיד להרחיק את האדם מדמיונות. כמה הם רצו תמיד להרחיק את האדם משטויות והבלים. כמה פעמים אתה, אני, על עצמי אני מדבר, שבאים להתייעץ איתי בכל מיני, אם זה בשידוכים לפעמים, אני שואל את הבחורה, תגידי, הוא עם רגליים על הקרקע? הוא לא מדומיין? זו השאלה אולי השנייה, השלישית שאני שואל. הוא לא מאלה המדומיינים של אני ואני ואני אעשה ואני אביא ואני ואני ואני, הוא לא כזה? יופי, אם הוא לא כזה, תלכי איתו. אבל אם הוא כזה שאחד שבונה בניינים בראש שלו וכבר, הוא כבר איזה יזם לפני שאין לו תעודה בכלל של יזמות, והוא הולך, והוא עושה, הוא מדומיין. יש לו שאיפות! אבל הכל בגדר אבלים עכשיו ודמיונות. שאיפות זה טוב, אבל תעשה פעולות שיביאו אותם למציאות. ככה אומרת התורה, ככה אומרים חז"ל, ככה אומרים כל גדולי הדור. תמיד תהיה עם הרגליים במציאות בקרקע, שלא תחיה בדמיונות. עכשיו אני הולך לספר לכם איזה, בואו נגיד שזה מעשייה יפה מהגמרא, שאני למדתי את זה, אז אני חשבתי לעצמי כל מיני קושיות, איך יכול להיות בכלל דבר כזה? זה משהו שהוא נגד הטבע, אין כזה, זה לא אפשרי. מישהו פה לא מכיר את רבי שמעון בר יוחאי? אין דבר כזה, נכון? כולם היו אצלו, אצל רבי שמעון, רשב"י הגדול, שר בית הסוהר, אין כזה דבר שמישהו לא מכיר אותו, זה לא יכול להיות. את הבן שלו, רבי אלעזר, שקבור על ידו, כולם מכירים, גם היה איתו במערה. סבל צהל המערה והכל. את הנכד של רבי שמעון בר יוחאי אתם מכירים? מי זה? מי זה? הייתי בטיול של דברים, הרב. יפה. מה השם שלו? נכון, תכף אנחנו נזכיר אותו. עכשיו אני אגיד לכם איזה מעשה, שבאמת זה משהו שמעורר הרבה שאלות. איך זה יכול להיות שזה קרה, זה לא הגיוני, זה לא דמיון, זה אמיתי. זה הגמרא כותבת את זה. תקשיבו טוב מה הגמרא אומרת. אחרי שרבי שמעון בר יוחאי נפטר, ואחרי שרבי אלעזר בנו נפטרו, שניהם, בא רבי, רבי יהודה הנשיא, למקום שלהם, איפה שהם היו, בישיבה שלהם. אומרת הגמרא, אחרי שרבי בא וראה שהם נפטרו וזה, שואל, תגידו, יש להם בן? יש לו בן? לרבי אלעזר יש בן? באו הרבנים, אמרו לו, כן הרב, יש לו בן. נו, איפה הוא? בוא לעזוב, אתה לא רוצה לדעת איפה הוא. נו, באמת, נו, איפה הוא? אל תגידו לי סתם. תקשיבו מה הגמרא אומרת. אומרת הגמרא שיש אישה פרוצה בשוק. היא לוקחת 200 שקל. 200 שקל, השם ירחם. הוא לוקח 800. מה? הגמרא אומרת שפרוצות היו מזכירות אותו מרוב שהוא היה יפה, הבן של רבי אלעזר, הנכד של רבי שמעון בר יוחאי, למעשים האלה של הבית בושת, השם ירחם. רבי השתומם! מה? לא יכול להיות! לכו תקראו לדוד שלו. אומרת הגמרא, מי זה דוד שלו? רבי שמעון בן ניסי בן לקוניה, אחות דאימה, אח של אימא של רבי אלעזר, דוד שלו. לך, תביא אותו מהר, לך. מהר, תביא אותו לפה. אומרת הגמרא, שהלבישו עליו, על הבחור, זה שעובד עם האלה, עם ה...
הלבישו עליו תלית של רבי. עשו אותו רב. אמרו לו, סבא שלך רב, אבא שלך רב, גם אתה תהיה רב. שמו אותו, שמו עליו תלית. גדול הדור, רבי יהודה הנשיא. שמו עליו תלית של רב. עכשיו, הוא לא רב, אנחנו יודעים מה הוא, נכון? אנחנו יודעים מה הוא עושה ב... אין בימים, אין בלילות. זה מה שהגמרא אומרת, זה לא אני אמרתי את זה. אומרת הגמרא, תקשיבו טוב, איזה פלא. אומרת הגמרא, שכל יום רבי שמעון בן ניסי בן לקוניה יושב ולומד איתו. עכשיו, איפה הראש שלו? הראש שלו בא... בעניינים, אצל הבחורות. אמר לו, אנא איזיל, אמר לה, חכים עבדו. אמר לו, זהו, אני הולך, אני לא יכול להיות פה, די, די, זהו, די, עזוב אותי. לא רוצה ללמוד, עזוב, אני רוצה לחזור לשם. אני רוצה לחזור לזה, עזוב אותי. אמר לו, אתה לא מתבייש? שמו לך גלימה, קראנו לך רבי, ישבת, לימדנו אותך, ככה עשינו לך. מה עשה? ישב לו על המצפון. די, זה לא נעים, אתה בן של קדושים, אתה הולך לי למקומות האלה, זה לא מתאים לך. אומרת הגמרא, הפרוצה פי שתיים והוא פי שמונה. תראו מי זה. זה לא, אני אומר לכם, זה... אומרת הגמרא שבסוף הוא השתכנע וישב ולמד תורה. ואז הוא נפטר, רצו לקבור אותו במערה, ליד אבא שלו וסבא שלו, אמר להם לא. אמרו, המערה אמרה לא. למה? היה נחש סביב למערה, ואז יצא בת קול מהשמיים ואמרה, הוא לא סבל צער המערה, הוא לא יכול להיכנס לפה, הוא לא יכול ללמוד, הוא לא יכול פה להיקבר, אין סיכוי. תגידו לי, מה הם עשו לו? מה, עכשיו אני אבוא, אשים על מישהו את התלית, אני אקרא לו רב, אני זה, הוא יהיה רב? דרך אגב, יש כמה פוסקים שגם אומרים שאסור לעשות את זה. כי מי סמיך אותו לרבנות? מי זה, איפה הוא היה, באיזה בית בושת? אתה אומר, הוא רב? אתם יודעים מה הלשון של המפרשים פה? הרי במקום שהוא היה, זה הרבה דמיונות. זה הרבה הוצאה מהמציאות. מה עשו? טוב. החזירו אותו למה? למציאות דרך מה? דרך הדמיון. אמרו לו, אתה לא מזנה בשוק. אתה רבי! אתה רב! מה עשו? דמיינו אותו. ראו שכוח הדמיון עובד אצלו, איפה? שהוא שמה. עשו אותו גביר גדול, הוא הכי יפה, הוא הכי זה. אמרו יופי, בוא נעבוד עליו גם פה בדמיון. ובסוף הוא נהיה גדול. יוצא מכאן שכוח הדמיון אצל הבן אדם עובד מאוד קשה להכשיל את הבן אדם. רבי נחמן מברסלב קורא לו כוח המדמה. כוח הדמיון. מה שכוח הדמיון עושה לבן אדם, אף כוח בעולם לא יכול לעשות. מה שהדמיון שיכול גבר חס ושלום לעשות לבחורה ולהוליך אותה שולל ולהדריך אותה בדרך הדמיון, אני אקנה לך ואני אעשה לך ואני אביא לך ואל תדאגי ויהיה בסדר ואת פה ואת שם ואני אעשה לך מלכה ואת זה. מה הוא עשה בעצם? עבד עליה בדמיון. למה אתה צוחק? איי, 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 איי. כל פעם שתצחק, אני אצחק, תדעך. מה שאפשר לעשות בכוח הדמיון, דרך אגב, זה גם להפך. גם אישה יכולה לקחת חד ושלום, להוליך גבר שולל. שמה היא עושה? היא מדמה אותו, היא מדמיינת אותו. בעזרת המחשבה, בעזרת הדמיון. היא יכולה להוליך אותו בפה שלה, במעשים שלה, בתנועות שלה, שולל, ואז היא מכשילה אותו. אותו דבר גם הפוך. אבל, וזה אבל גדול, אני רוצה שתזכרו את זה טוב טוב מהשיעור הזה. אל תסתכלו על אנשים ותקנו בהם אף פעם. במיוחד אם, לא הולכים אם זה אנשים שהם לא הולכים בדרך התורה והמצוות. לפני כמה ימים ישבנו אני ואורי וסיימנו את כל ספר תהילים, בהושענא רבה. לקחתי אותו איתי, עבדתי עליו, אמרתי לו, תשמע, קוראים רק את ספר דברים, אל תדאג, יהיה בסדר. אל תדאג, זה, מה, את כל ספר דברים? הוא לא יודע שגם אחרי כל ספר דברים, שגם זאת ספר תהילים. וזה, והוא ישב והתאמץ. אז עכשיו אני רוצה להגיד לכם מה דוד המלך אומר. לדוד,
מזמור למד זין בתהילים. אל תתחר במראים, אל תקנה בעושה עוולה. רשי אומר, אתה רואה אנשים עכשיו שעושים עוול. הקדוש ברוך הוא בוכה מהם. לקדוש ברוך הוא יש צער מהם. הם מלווים בריבית. הם עושים רע לאנשים. הם גונבים, הם רומסים, הם מרמים, הם נוכלים. אומר רשי, אל תקנה בעושה עוולה. אף פעם לא. למה? כי הם עושים עוולה, ואתה רואה את ההצלחה שלהם, וההצלחה שלהם בסוף תתמוטט. בטח בה אדוני ועשה טוב. שוכן ארץ, רואה אמונה. בטח בשם אומר רשי, ואל תאמר אם לא אגזול ולא אגנוב, מה יהיה לי לתת? מה הבן אדם אומר? הרב, במדינה הזאת, אם אתה לא נותן מרמקים, אתה לא נותן את הפרמקים, אתה לא זה, אם אתה לא שואל, אוכלים אותך. אומר רשי, חס ושלום. בטח בשם ותעשה טוב. הקדוש ברוך הוא לא יחסים לך אף פעם. למה? אם תהיה גזלן, ואם תעשה רע, הקדוש ברוך הוא יחסים ממך. ועשה טוב, ואז תשכון ארץ לאורך ימים. שמי שעושה טוב, הקדוש ברוך הוא תמיד מאריך ימיו ושנותיו. וראה אמונה, תאכל ותתפרנס משכר האמונה, שהאמנת שהקדוש ברוך הוא לסמוך עליו לעשות טוב. למה הקדוש ברוך הוא לא אוהב את המלווים בריבית? שאלתם עצמכם את זה פעם? למה הקדוש ברוך הוא ככה יחמיר איתם? לא קיים בתחיית המתים, אין להם חלק לעולם הבא, הוא רואה בצער בניו בחייו. מה הקדוש ברוך הוא עשה? למה הוא אמר את זה ככה? למה זה כזה קשה? הכי גרוע בעולם. הוא עושה מכסף, כסף. אתה לא מאמין שאני יכול לפרנס אותך? אתה הולך, אתה מתפרנס על חשבון צער של אנשים אחרים? זאת אומרת שאין בך אמונה. הכי גרוע בעולם. ויכול להיות שהוא גם הולך עם כיפה לפעמים, ויש לו שתי כזה פאות וציציות בחוץ, והוא שומר שבת. הוא קורא לזה עמת מצווה. אומר לך, מה? אין לי, אני חייב, אני זה. אתם כמה אנשים יושבים אצלי בשיעור והם כאלה? ואני אומר לו אחרי השיעור, אני אוהב אותך אחי, מת עליך, מחבק אותך, אבל את המעשים שלך אני לא אוהב. למה? הקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה. לא, הרב, וזה, תקשיב, זה בהיתרים, אין את... יש היתר עסקה, זה דבר אחר לגמרי. אבל איפה השתיים האלה שאתה עושה איתם היתר עסקה ועוד 400 משפחות שלוקח מהם? זה אומר שאין לך אמונה בשם. ולקדוש ברוך הוא, הכי כואב בעולם, אנשים שאין להם אמונה. למה? את מי הקדוש ברוך הוא אוהב? את מי אמרנו? מי שיש לו אמונה. מי שאין בו אמונה. הקדוש ברוך הוא כתוב, הוא לא אבן. דום לאדוני והתחולל לו, אל תתחר במצליח דרכו, באיש עושה מזימות. אומר רשי, אל תתחר, לאמור הרשיע כמותו והצליח כמותו. אל תדאג, נו, אני אלך לאיפה שכולם הולכים, הרב. אז אני אצליח, אני הרשיע כמו שהוא עושה, אני אעשה את הדברים הרעים שהוא עושה, ואני אלך לאן שהוא הולך. אז מה רע בזה? אז הכל טוב? אני רוצה להגיד לכם משהו, רבותיי, שתדעו את זה ותלכו אתכם את זה, ותקחו אתכם את זה לכל החיים. הצלחה זה לא ברכה. שוב, הצלחה שאתם רואים בן אדם שהוא מצליח, זה לא אומר שהוא מבורך. אומר הקדוש ברוך הוא בסוף פרשת ויתחנן, וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים, האל הנאמן. זאת אומרת, זה לא איזה רבנים כתבו, זה הקדוש ברוך הוא אמר את זה. הוא האל הנאמן, שומר הברית והחסד, לא אהבה ולשומרי מצוותיו לאלף דור. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו בזכות מי? אבותינו שעשו מעשים טובים. הוא שומר לנו את החסד של מי? שהם עשו. הוא משלם לשונאיו אל פניו להעבידו. לא יאחר לשונו אל פניו ישלם לו. מה זאת אומרת? חשי, אתה פעם פגשת מישהו שחז ושלום אתה שונא אותו ואתה רוצה לתת לו? יש דבר כזה במציאות? רק אצל הקדוש ברוך הוא יש. רק אצל הקדוש ברוך הוא יש. בוא תקשיב. אומר הקדוש ברוך הוא, משלם לשונאיו, למי ששונא את השם, עושה דברים נגד הקדוש ברוך הוא, אל פניו להעבידו, באלף, להעביד אותו. אומר רשי, משלם לו גמולו הטוב בחייו כדי להעביד אותו מן העולם הבא. שמעת? אתה רואה את הזמר, ראו איך הוא מצליח, אה? יחטות, מגדלי הקירוב, 50 מיליון בבנק, 100 מיליון בבנק, 400 מיליון. מה הקדוש ברוך הוא עושה?
משלם לו פה בעולם הזה. כך, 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 כך מה שאתה רוצה. בשביל מה מכרת אותי? בשביל נשים? בשביל כסף? בשביל מה מכרת אותי? בשביל מלונות? בשביל פרוצות? מה אומר הקדוש ברוך הוא? קח את הכל, השתחררתי ממך. להעבידו מן העולם הבא. כשאתה תגיע אליי, אין בינינו חשבון. למה? סיימתי איתך הכל פה. קח את הכל. הצלחה זו לא ברכה. בן אדם שהוא מבורך, זה יכול להיות ב-8, 9, 10 אלף שקל שהוא מרוויח, נותן אלף שקל למעשר, נשאר לו 9 אלף, והוא חי איתם כמו מלך, ונשאר לו גם עודף. כי אני מכיר אנשים שהם מרוויחים 50 אלף שקל בחודש, לא נשאר להם כלום. איך יכול להיות דבר כזה? יש הצלחה! הוא עורך דין מצליח, יש את עסקים, היא יזמית, היא נדלניסטית, הוא מנהל שיווק גדול. אבל הצלחה זה לא ברכה. יש אנשים שאני מכיר אותם גם. המשכורות שלהם ליאור צדיק זה 2,500 שקל בחודש. שאלו אותי איך הם חיים? חיים. אתה יודע למה? כי יש להם ברכה. הצלחה זו לא ברכה. אם ראית בן אדם שיש לו 300 אלף עוקבים, זה לא ברכה. זה יכול להיות הצלחה. היא מתעשרת בזכות האינסטגרם, אלף לבריאות. אבל זה לאו דווקא הצלחה. זה לאו דווקא ברכה. זה הצלחה שיכולה להוביל לגרעון עולם. לדיראון עולם. אני מכיר אנשים לא שבויים של הציבור, לא חייבים דין וחשבון לאף אחד. הם הולכים לישון, יש להם ילדים טובים בבית, מכבדים אותם, עושים להם נחת רוח, הוא בא הביתה, הילדים רצים אליו, היא באה הביתה, הכל טוב, יש לו אוכל מוכן על הגז, הכל סוכריות. זה ברכה. שיש לך נחת רוח בלב, וואי, איזה מבורך זה. אתה לא מאמין איזה מבורך זה. שיש לבן אדם נחת, כל פעם שתרצה שמישהו יברך אותך, תברך אותי שיהיה לי נחת. זה מה שתבקש ממנו. כי בן אדם שיש לו הרבה כסף, מרבה נכסים, מרבה דאגות. הוא דואג מה עם הזה, ומה עם ההוא, ומה עם הזה, וחצי חיים הוא עבד, הרוויח מלא. חצי חיים הוא שם על הבריאות. חצי חיים אחרי זה תרופות, 8 תרופות בבוקר, 8 תרופות, 8 כדורים בצהריים, 8 כדורים בערב, איפה אתה הולך? איפה הלכת? לא עבדת מספיק על הברכה. הקדוש ברוך הוא מקור הברכה. איך אני יודע את זה? איך אני יודע שמה שאמרתי עכשיו זה לא אמרתי את זה מעצמי, אמרתי את זה מהתורה. אומרת התורה, כאשר יש לקיש שהיה ראש השודדים, היה לו מעמד מאוד גבוה, מאוד. כולם הריצו אותו, כולם כיבדו אותו, כולם היו משתחווים לו. שהוא הראש השודדים. היה ענק שבענקים. ואחרי זה שהוא חזר בתשובה, והרב שלו נהיה רבי יוחנן, הוא נהיה ראש האמוראים. מראש פה הוא נהיה ראש פה. אומרת הגמרא, שלפני שהוא נפטר מן העולם, ונתן את רכושו, יש אומרים, נתן אותו לצדקה, כל הרכוש שלו, לא השאיר לילדים כלום. נתן אותו לצדקה, נתן את זה, וחילק את זה, וחילק את זה, למה הוא ידע שמה לוקחים איתך לעולם הבא? תורה. מצוות, מעשים טובים, זהו. אומרת הגמרא שהחזיק קו של קורקום, 100 גרם קורקום ביד. 100 גרם. קורקום בתוך שקית. ואמר את הפסוק מתהילים, ועזבו לאחרים חילם. אמר, חבל שהשארתי את זה, גם את זה הייתי מוכר. למה? השארתי את זה גם פה למשפחה, ונפטר. מה בן אדם לוקח איתו? על מה אתה רודף כל היום? אחרי מי את רודפת כל היום? על מה אתה שם את החיים שלך? אתה שם לב מה אתה מקריב ביום יום שלך? ושאולי יהיה לך חיים טובים יותר, היא באה רווחה יותר. עבדת 10-12 שעות, אבל אתה בא לבית כבר הילדים יושנים. איזה אבא יהיה להם? את חוזרת הביתה כל יום ב-5-6 בערב. איפה האוכל לילדים? איפה אמא שתחנך? אני לא אומר שלא צריך לעבוד, חייב לעבוד. אבל אל תשכח שיש אחד שמפרנס בעולם, זה הקדוש ברוך הוא.
בין אם תעבוד 8, 10, 12, 6, 5 שעות, מה שצריך להגיע עד אליך, יגיע. מה שאתה צריך לקבל, אתה תקבל. אל תפקיר את הדברים החשובים בחיים, שזה המשפחה, שזה הילדים, שזה האישה, שזה הגבר. יש משהו לאכול? כן, יש לך במיקרוגל, אני פה באמצע פגישה, ביי. בדור שלי קוראו לזה פעם ילדי מפתח. ילד מפתח, ילד שמגיע הביתה עם המפתח. זהו, אחרי הבית ספר, אין לו אמא בבית, אין לו כלום, יש לו מפתח ואוכל במיקרוגל. איך אתם רואים שהילד הזה יגדל? לאיזה צורה, לאיזה חיים? חייב לעבוד, צריך לעבוד, אבל שזה לא יבוא על חשבון הדברים החשובים שבחיים. זה הכי חשוב לדעת את זה. ואומר הזוהר הקדוש, שיש, העולם הבא נקרא עלמא דקשוט, עולם האמת, וזה העולם נקרא עלמא דשיקרא, עולם השקר. תגיד לי, איך אני יכול לחיות במציאות כזאת שכל מה שאני רואה זה לא אמיתי? איך אפשר לחיות ככה? אומרת התורה, אפשר. אתה יודע איך? בזמן שבן אדם כל יום בבוקר, בצהריים ובערב, מכניס את הקדוש ברוך הוא לחיים שלו, הוא מתחיל לחיות את החיים במציאות האמיתית. ברגע שהוצאת את הקדוש ברוך הוא מהחיים שלך, אתה מתחיל להגיע לעולם שלם של דמיונות. עולם שלם של עשו לי, ששתו לי, שאכלו לי, שהאו, שהאי, היא מרחלת עליי, היא מפרידה ביני לבין בעלי, הוא פיטר אותי מהעבודה, זה עשה לי ככה, והוא עשה לי ככה, והבן אדם שהוא הכי מתלונן בעולם, או האישה הכי מתלונן בעולם, זה אנשים שאין להם אמונה. לא משנה מה עבר על אדוננו דוד המלך, לא משנה מה עבר עליו, ועבר עליו מכבש. לא מכבש, 200 מכבשים. משפחה שלו זרקה אותו, לא הכירו בו כילד, האחים שלו בעטו בו, אמר אלוואי, אלוואי, אמרו אלוואי והוא ימות, לא רוצים לראות אותך פה בכלל. הוא נהיה מלך, הוא חשב שהחיים הסתדרו, ישר אומרת התורה שאשתו, מחמד אהובתו, שזאת אמא של שלמה המלך, שזאתי בת שבע, לפני שלמה המלך מת להם ילד. ככה אומרת התורה. ואחרי זה אבשלום מת לו. ואחרי זה אמנון אנס את תמר. ואיזה חיים ארורים הוא עבר, איזה דברים קשים. אבל כל מה שקורה לו, מה הוא עושה? כותב מזמור לשם. אבא, תודה, אבא, אבא. תודה. תודה על כל מה שאתה עושה בשבילי. אני יודע שמה שקורה לי זה אתה, ואני שמח שזה אתה ולא מישהו אחר. הוא אף פעם לא שאל למה. שאתה אומר למה, למה אומר דוד המלך, למה יאמרו הגויים. שקורה לך משהו בחיים חד ושלום, שלא יקרה פה לאף אחד איזה משהו, בין קל, בין קצת יותר קשה, אתה צריך לשאול למה, לא למה. למה הקדוש ברוך הוא עשה לי את זה? מה הוא רוצה להראות לי אבא שבשמיים? כי היום הדור הזה, דור מדומיין, מלא אשליות, שמחור לסמים, סמים נרקוטים, ולסטלות, ולמסיבות, ולאלכוהול, ולמסיבות, סמים עד אור הבוקר לצערנו הרב. מה הוא אומר לך? סך הכל הרב, שחת פה, שחת שם, מה יש בזה בשביל הכיף? זה כלום. ואז הוא מתמכר לכלום הזה. ואז היא מתמכרת גם לסטלות האלה, והיא אומרת לך, אבל הרב, זה כלום. ואז זה בסוף משאיר ממך כלום באמת. כי נהיית תלותי בדבר הזה, וכל החיים שלך סובבים סביב זה פתאום. האירועים המשפחתיים, הישיבות עם החברים, אתה רק מחפש את זה. למה? כי זה מה שלוקח אותך למקומות אחרים. זה מה שמדמיין אותך. ואז זה גם מגיע בסוף כל ארוחה. אבל אמרנו רק בערב, נכון? אמרנו רק איזה פאף אחד בערב. זהו, ואז זה גם נהיה פאף אחד בבוקר, ואז גם פאף אחד בצהריים, ואז כבר נהיית השבוי. אז גם זה נהיה אחרי כל ארוחה,
ואז זה דבר שמוליך אותך. ואז אתה אומר לו, אתה יודע שיש לזה תופעות לוואי? הוא אומר לך, מה פתאום הרב, זה בלי תופעות לוואי. אל תצחק חשה, אמרתי לך שאני גם אצחק. מה זה אומר לך? אתה יודע שאין בזה תופעות לוואי? אתה אומר לו, אין בזה? הוא אומר לך, אין. אז תפסיק יומיים. אמר לו, למה להפסיק? תפסיק, חכה. תפסיק יומיים, נראה מה יקרה. ואז הוא נהיה קצר עם אנשים, פתאום הוא נהיה קצר, עצבני, פתאום הוא מרים את הכל. ואז הוא מרים את הכל גם על ההורים שלו, ואז הוא מרים את הכל על אשתו ועל הילדים. ואני לא מדבר אף פעם על חולים. אם הרופא החליט שאתה חייב את הדבר הזה כדי לחבות איזה כאב שהוא מסוים, טראומות או דברים כאלה, עליהם לא דיברתי. אני מדבר על אנשים שעוד מעט חלילה יהיו חולים באמת, ומחורים, ותעשו תמיד טובה לעצמכם, לכל מי שמשתמש בדבר הזה, בין פה, בין בבית. תצאו מהדמיונות, תחזרו לעולם המציאותי. כי אין כזה דבר שהדבר הזה לא עושה רע. הוא כרגע אולי עושה לך טוב. אבל עוד מעט זה גם מתחיל לעשות לך רע, והרבה הרבה מאוד רע. ושערי תירוצים אף פעם לא ננעל לו. תמיד הוא יתרץ לך. והיה לי איזה מישהו שהביא לי חוברת בסוף השיעור. אמר לי, תקרא הרב, תקרא מה זה עושה. אמרתי, אני לא צריך חוברת. אני רואה במציאות מה זה עושה. אני לא צריך חוברת, ליאור האהוב שלי. אני צריך את המציאות. יש מציאות! אתה רואה מה זה עושה לאנשים? ואומרת הגמרא שהגוף שלך בוגד בך, זה טבעי. אפצ'י פה, אפצ'י שם, התקררות, קצת חום, זה לא נורא. אבל שהנפש שלך בוגדת בך, שבן אדם נהיה חולה נפש, זה כבר לא נורמלי. זה כבר לא מציאותי. שאתה נהיה מודרך ביום-יום רק על ידי הדבר הזה, וזה הסיבה שלך לחיות, תדע לך, הנפש שלך גמורה. ועל זה דוד המלך בכה ואמר, שובי נפשי למנוחייכי. מה זה למנוחייכי? תשובי לעשות לי נחת. כי בן אדם שאין לו נפש עם נחת, חבל לו על החיים שלו. חיים בטח שלא יהיו לו. עורך דין בכיר מאוד בעולם הפלילי, חבר, התוודה בפניי, שלא ידעתי את זה אפילו, שהוא הפסיק לעשן ירוק בעקבות השיעור שעשיתי על סמים לפני 3 חודשים. המילים שלו היו שהוא אמר לי, הרב, הרגשתי שזה מנהל אותי. הרגשתי שהוא נהיה הבעלים שלי ואני נהייתי העבד שלו, ולא הפוך. אני הרגשתי שזה הרס לי את החיים. אני אומר לכם את זה היום, רבותיי. מי שיקח את השיעור הזה בשתי ידיים ויחבק אותו ויצא מדמיון למציאות, החיים שלו ייראו סוכר. אבל אם תמשיך לחיות בדמיונות, שאתה חי, יש אנשים, סליחה שאני ככה אומר את זה, אולי אני אגיד את זה בשלב מאוחר יותר של השיעור גם, סליחה שאני ככה אומר את זה, שהם צריכים את הציבור כדי לחיות. הם צריכים את האנשים כדי שהם יחיו אותם. אם אין לה 100 תפיות בסטורי תוך 3 דקות, היא מתאבדת. היא לא יכולה להמשיך לחיות. הנס לא טעים לי הרב, הנס לא טעים לי, אין לי צפיות. אתה צריך... אף אחד לא אמר שזה את, למה זה? אמרתי שאני לא מתכוון לאף אחד באופן אישי בשיעור הזה, נכון? אני בא ואני מכין את השיעור מהשטח, מהקרקע. את יודעת, זה לא מפריע לי שזה נוגע דווקא בנשים. כי נשים צריכות את תשומת לב הזאת, נכון? מפריע לי שזה גם נהיה גם בגברים היום.
זה נהיה תקלה יותר גדולה בשבילי. שגבר מחכה לסטורי וללייקים ולתגובות, זה כבר שיבוש הדעת. זה כבר משהו השתבש פה. כי אם אתה צריך את החברה כדי לחיות, ביום שלא יהיה לך את החברה, חד ושלום אתה תמות. אני צריך לחיות רק בזכותי ובשבילי. לא בשביל אף אחד אחר. ברגע שהתחלת לתת דין וחשבון לאנשים אחרים על החיים שלך, דע לך, אתה עבוד. אתה רואה שהיא מדברת שעות. האהובות שלי, מול המצלמה, מדברות, מדברת לעוקבות שלה ולעוקבים שלה. תגידי לי, את נורמלית? סליחה שאני אומר את זה, את נורמלית? כאילו, אם לא יהיה לך את זה, חס ושלום, זהו, אין חיים יותר. הם לא מבינים, סליחה שאני אומר את זה ככה, שביום שהם יצטרכו מישהו, בטח שאלה לא יהיו לצידם. ביום שהם יצטרכו אותם, האנשים האלה שחשבת שאתה חי בשבילם, ביום הזה אתה תקבל את המכה של החיים. והיום אתה נמצא במקום ובדור שהפכו את הלא נורמלי לנורמלי, ואת הנורמלי לנורמלי. מה זאת אומרת? לפני כמה חודשים, ספר נשים מפורסם. הפסיק לספר נשים. מאפר. הפסיק לאפר נשים. מה אמרו לו? בוא נשמע, אתה משוגע, אתה לא נורמלי, אתה. למה אתה לא נורמלי? נכנסת למציאות. גבר נוגע רק באשתו. מה לא בסדר בזה? לא. אתה עכשיו לא נורמלי, למה? כי יצאת מהלא נורמלים ונכנסת להיות נורמלי סוף סוף. הלא נורמלי הפך לנורמלי והנורמלי הפך ללא נורמלי. שחקני כדורגל עוזבים את עולם הסמים והאימורים. עזבו. עזבו. אני מכיר אחד כזה, ישן, אני לא רוצה להגיד את השם, אבל לפי הרמזים שלי אולי אתם תדעו. ישן אל ידי בטירונות. היה לו חלום לשחק במכבי, היה לו חלום לשחק ב... וואי, איזה חלומות היו לו. באמת הוא שיחק באיזה... הוא שיחק באמת במכבי תל אביב. אבל שם כמעט נרסו לו החיים. היום, ברוך השם. הוא עושה שיעורים, הוא דורש ברבים. אתה לא מאמין. מה אמרו לו בהתחלה? תשמע, אתה לא נורמלי אתה. אתה לא נורמלי. הפוך! הכי נורמלי בעולם זה אתה. מי שנשאר בעולם של אנשים, באימורים, ובסמים, ובנגיעות האסורות, הוא לא נורמלי. זה מה שקורה היום, הפכו את הנורמלי ללא נורמלי. אישה מתחילה ללכת בצניעות. עונה, מה קרה, השתגעת? זהו, את כבר לא מעלה סטורי יותר, את רואה שכבר שבועיים את לא מעלה סטורי, לא סטטוסים, לא כלום, מה קרה? עוד שמי, אני התחלתי קצת להתחזק, עונה, גם אותך הם טמטמו. איך זה קרה לך? איך נפל? מי שטף לך את המוח? מי? בטח. דודה שלי אמרה לי אז, לפני איזה 11 שנה, 12 שנה, שאני גם ככה התחזקתי, איזה שטיפת מוח עשו לך. בטח, דודה, היה הרבה זבל לשטוף במוח, שטפו את הכל. היה הרבה זבל, דודה, בטח ששטפו לי את המוח. דעת כמה, או, שלא תדעי. שלא תדעי. מירן בוזגלו, אשתו של הכדורגלן מאור בוזגלו, סיפרה לעוקביה. רשמנו את הילדים לבית ספר דתי. בא לי קצת שיקבלו ערכים שונים שילמדו על הדת שלנו. מה, איזה תגובות היא קיבלה? אוי ואבוי. בית ספר דתי? השם ירחם. היו גם תגובות טובות, אמרו לי. אבל איזה תגובות? שהילד קצת ילמד ערכים. שאבא נכנס הביתה, הוא צריך לקום. שהוא רואה את אמא שלו, הוא צריך לנשק לה את הידיים. שהוא מדבר לאמא שלו, זה בלשון של כבוד. שהוא ידע שאסור לגנוב מחבר שלו. שהוא ידע שצריך לאהוב את כולם, ואהבת לך כמוך. קצת ילמד יהדות. השם ירחם, השתגעתם? זה מה שקורה בעולם הדיבינות, רבותיי. דור כזה, אני שואל את אורי, אנחנו מכירים כבר הרבה שנים. אתה עושה אירוע בהפרדה? אנשים באסה, לא באים. לא באים, באסה של החיים. או שהוא שולח את אשתו, או שהיא הולכת רובה לבד. מה, לא, מה קרה? שמע, אני רוצה קצת, אתה יודע, ירקוד עם זה. עם מי?
עם בחורות, לא, לא בא לי רק עם הגברים וזה. אז לא באת לשמח את החתן והכלה, אה? למי באת? למי באת? באת לשמח את עצמך, באת בשביל האינטרס שלך. כי אם היית בא בשבילם, או היית בא בשביל הכלה באמת, או אכפת לך באמת, עם מי את רוקדת, כי את מי באת לשמח? זה הדור ההפוך הזה, הדור הלא נורמלי. שאומרים לך, לא, זה נורמלי. אתם מכירים את זה שהבעל חוזר בתשובה והאישה לא, או להפך? זה חוזר, זה קצת הולך אחורה, זה. שאלתי איזה מישהו לפני כמה זמן, תגיד לי, יש לי שאלה. הוא לא רוצה שאשתו תתחזק, הוא מפחד. אמרתי לו, מה אתה מפחד? מה קרה? למה אתה מפחד? מה קרה? תראה, אני רוצה את הים ביום שבת וזה ופה ושם. אמרתי לו, אבל תגיד לי, יש לי שאלה. מה רע? מה רע בזה? ש5,000 חולי נפש, חולה נפש, מי שגבר פה יודע מה קורה בראש של גבר, לא יראו את אשתך ערומה יותר. מה רע בזה? בוא תגיד לי. מה רע בזה? אשתי, איזה אישה אחת אומרת לי, לא, אני לא רוצה שבא להתחזק, אני מפחדת. מה רע בזה שהוא יגיע רק בך, ויואב רק אותך, וינשק רק אותך, ויהיה רק איתך בלילה. גבר מתחזק, אישה שתתחל להתחיל לרקוד. לרקוד אישה צריכה להתחיל. למה? התורה מה מלמד אותך? תשמע, אסור לגעת בזה, אסור להסתכל על זה, אתה צריך רק לכבד אותה, לאהוב אותה, היא האושר שלך, היא הפרנסה שלך, היא צריכה לצמוח ולרקוד, אותו דבר גם הפוך. אבל מה קרה? שבועים של החברה. אתה נהיה שבוי, במה? בדמיונות. מי שמחובר לתורה ולקדוש ברוך הוא, לעולם הרגליים שלו יישארו על הקרקע יציבות. למה? הוא מחובר למציאות. רק למציאות. לפני 3 שנים, אמא אחת מתקשרת אליי. תקשיב, חשי. אמא מתקשרת אלינו לארגון. אני רוצה שהבת שלי תפסיק להגיע לשיעורים שלך. מה קרה? למה? מה אנחנו למדים שם? אני מבקש ממך, רב, תעשה טלפון לבת שלי שככה יהיה לי טוב, בסביבת עוד השרון, אני לא אגיד איפה. אמרתי לה, למה גברת, אם אפשר לשאול? או לא, היא מתחילה להתחזק לי. מה רע בזה? בואי תגידי לי. נשמה טובה, תגידי לי מה רע בזה. עכשיו אני עושה לה טלפון. לא, אני רוצה שהיא תחווה. תחווה מה? שהיא תטוס לתאילנד, ולמיקונוס עם חברות, ושהיא תחזור, וקצת סאטלות. תראה, גברת, את שומעת מה את אומרת? אני מלמד בשיעורים שהשם מזכה אותי שהיא צריכה להיות רק לגבר אחד. את רוצה שהיא תהיה ל10? לא הבנתי את זה. לא, אני לא רוצה שהיא תהיה דתייה דוסית. אמרתי לה, בסדר, גם אני לא. בסדר, גם אני לא רוצה. אני רוצה שהיא תהיה חרדה לדבר השם. אם השם אמר משהו לא לעשות, זה מה שאני מלמד. אם השם אמר שהוא כן לעשות, זה מה שאני רוצה. לא, לא, הרב, אני לא רוצה, אני לא רוצה. זה מלחיץ אותי. אנשים נהיו לא נורמליים, והם חושבים שהם נורמליים. הפכו דור שלם מלא נורמלי לנורמלי, ומנורמלי ללא נורמלי. למה? הכי גרוע בעולם. מעלים לך קליפ עכשיו, שהקליפ הזה זה לא חצי עירום, זה עירום מלא. עירום מלא. תוך יומיים 3 מיליון צפיות ביוטיוב. אני אומר לכם, באמת שאין לי עין צרה באף אחד. הצלחה שלו זה שלו, מה ששלו שלו, אי אפשר לקחת לו את זה. זה ההצלחה. אבל איפה נהיה הבעיה? 1,000 לבריאות לכולם, אני אגיד את זה עוד פעם. אתה מזמין זמר עכשיו לאירוע, משלם לו יפה, בעין יפה, 40,000 שקל. במקרה הטוב 40, 50, 60 גם לפעמים. אולי אתם יודעים, אולי הלכתי קצת רחוק. מואבטים. 8, 9, 10 אלף שקל לזמר עם קלידן. פצצה, נכון? נחמד. הוא מגיע עם צוות שלם. או אולי רק עם קלידן, שזה גם בסדר. עוד פעם אני אומר לכם את זה, אין יצרה באף אחד. אבל להבדיל לפי הבדלות היום,
שאתה משלם להוא בעין יפה 8, 9, 10 אלף שקל בכיף, באהבה גדולה. שאתה מזמין היום שיעור להשכרה, או לאיזה חד ושלום להבדיל לבית אבלים, או להבדיל אלפי הבדלות, לשמחה טובה, לאיזה ברית, לאיזה בריתה, לאיזה דרשה קצרה, לאיזה משהו, לאיזה משהו הכי קטן. העוזר אומר לי, הוא מתווכח איתי על 200 שקל. עכשיו זה 200 שקל שיוצא לרב מהדלק שלו, מהכביש 6 שלו, מההוצאות שלו. תגיד לי, מה המועבט הזה נתן לך בסוף הערב? מה האירוע מפציץ, 45 דקות, הוא שר את אותם שירים כבר 10 שנים. אתה משלם על זה 40-50 אלף שקל, זה באהבה. אבל לבוא לרב, דרשן, שלם לו דלק, נסיעות, ההוצאות שלו, את הצילום, את העריכה, אתה מעקם את הפרצוף? מה נתן לך הערב מועבט הזה? מה נתן לך השיעור תורה הזה בסוף להבדיל אלף ההבדלות? שמהשיעור תורה הזה, אם זה על כיבוד הורים, יוצאים ילדים יותר טובים. אם זה על אהבה ואחדות, יוצאים אנשים יותר מאוחדים. אם זה על אהבת חינם, אנשים יאהבו יותר אחד את השני. אם זה על גזל, אנשים יפסיקו לגזול. אם זה על חד ושלום, על סמים, אנשים עוד יחשבו פעמיים להדליק סיגריה או לא. או אם זה על סחר, אם יחשבו פעמיים לתת למישהו, כי הוא יודע שגם המישהו הזה יום אחד זה יהיה הבן שלו. ואני לא מדבר על אנשים שבסוף השיעור עושים הוראות קבע, תרומות והתרמות ועושקים את הקהל. על זה לא דיברתי. דיברתי על שיעור תורה רגיל נטו. על סוף המועבט שהיה בו זנות, זימה, אלכוהול, סמים, מוזיקה, לא טובה, אתה מוכן לשלם את כל הסכומים האלה. אבל היום, על דבר שהוא נותן לך חשק להמשיך לחיות, לצאת מהדמיונות ומהמציאות האגומה הזאת שיש היום, שאתה יודע שרוטפים אותנו כל החיים את העם הזה, ומה שמחזיק אותך זה התורה. על זה לא, מה פתאום? אני אחדש לכם איזה משהו אולי שאנשים אפילו לא יודעים אותו. אתם יודעים היום שרב לומד 7 שנים, הוא מקבל תעודה מהרבנות, הוא הולך עם התעודה הזאת למשרד ממשלתי, והוא מקבל כסף כמו תואר. למה? כי הוא למד. מה הוא שונה מהמנהל עסקים? הוא לא שונה מכלום. זה למד וזה למד. אתה אומר לאנשים, תכבדו את התורה. תכבדו את האנשים שמקטטים את הרגליים מבית לבית, מבית כנסת לבית כנסת כל יום. עושים שיעורי תורה כדי להחיות את העם הזה. כי מה שמחיה את הבן אדם זה התורה, זה הרוחניות שבו. לא הרב, מה שמחיה אותי זה הקניות בזרה. זה מה שמחיה אותה, הקניות והבגדים. זה מחיה אותה רק לרגע מועט. מה קרה? היא חזקה בזרה, קלת עמוד. זה לא מחיה אותך, זה ממית אותך. זה ממית אותך. זה בטח לא עושה לך טוב. כי מה שעושה לנו טוב זה התורה והמצוות והמעשים הטובים. האמת היא מתחזקת. ברוך השם. ואני אומר לכם את זה היום. באמת, עם יד על הלב. תשקיעו בתורה ובמצוות. תשקיעו בתורה ובמצוות, זה שווה בסוף. זה משתלם. אל תסתכלו מה הוא עשה, אל תסתכלי מה היא עשתה, אל תסתכלי מה, אל תחיו בדמיונות, תחיו במציאות. וכמו שיש היום אנשים מדומיינים לצערי הרב, יש גם הרבה רבנים מדומיינים, שמדמיינים את הציבור. הם חכמים הרבנים, מה גורמים לך יותר להיות מדומיין. אתה בא אליו עם איזה בעיה, הוא פותח לך בספר הזוהר ובתהילים, מתחיל לקשקש לך כל מיני שטויות. יש לך בעיות עם אשתך, במקום שתגיד, הולך לשמור תרת המשפחה, שאשתך תלך למקווה, לא יהיה ביניכם את כל הצרות האלה, תשתדלו להשתמש, מה, לא, בוא אני אתאר לך את הבית, כותב לך איזה קמיה, שים אשתך מתחת לזה, כותב לך קמיה, איזה שטויות, איזה אבלים, ועושים את האבלים האלה גם לכל הציבור. כתוב לו על הדלת, כמה עולה כל ברכה? 360 שקל ברכה כזאת וכזאת? שככה היה לי טוב שאני ראיתי את זה בעיניים שלי. לא סיפרו לי, לא אמרו לי, בעיניים ראיתי את זה. 360 ככה, 580 ככה, 1120 ככה, לא אשכח את זה בחיים שלי. עוד אז לא היה את הטלפונים האלה של הזה. אם היה לי טלפון, הייתי מצלם את זה באותו רגע.
העירו לו על זה, על הרב הזה, העירו לו שהוא עושה את זה לציבור. מה הוא עשה? הוא הוריד את זה, את הלוח, שם את זה מבפנים. דמיונות! אל תחיה בדמיונות. לך לקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, אני אספר לכם איזה משהו, כמובן שבלי שמות. התקשרה איזה מישהו מהערוצי התקשורת, המדיה, ואמרה, אני רוצה להגיד לרב תודה. אני אף פעם אני לא אומר את זה. אבל את העניין הזה היה כן חשוב. אני רוצה להגיד לרב תודה, אמרתי לה, למה? אומרת, אני רוצה להגיד לך שלפחות יש קול שפוי שאומר את מה שהרבה אנשים צריכים לשמוע. ולא בא ומבלבל להם את המוח עם סיפורים, עם מעשיות, שבסוף, אם ישב גבר שהוא בוגד בקהל באשתו, הוא נשאר בוגד. עם אישה שהוא בוגד בבעלה חס ושלום, היא נשארה בוגדת. עם גבר, עם ילד שלא מכבד את ההורים שלו, הוא נשאר לא מכבד את ההורים שלו. ככה היא אמרה, לפחות אתה מספר את הדברים ואומר אותם, שאנשים צריכים לשמוע את הדבר הזה. אני אגיד לכם איזה משהו לסיום, שבאמת באמת אולי אחד הדברים שהיה חשוב לי כן לבוא ולהגיד אותם. אתם יודעים למה האדם הוא נופל לסמים? למה האדם נהיה מכור לאלכוהול, לסטלות והתמכרויות? ושתדעו לכם שאני לא שופט אף אחד, אני האחרון שישפוט מישהו. אני רק אומר לכם את זה, למה הוא נופל למקומות האלה? כי הוא לא מסכים עם המציאות שהקדוש ברוך הוא שם אותו. בגלל זה הוא בורח לכל המקומות האלה. הוא בורח למקומות שלוקחים אותו למקומות אחרים. רק אל תשים אותי במציאות הזאת. זה מה שעושים הסמים, זה מה שעושה האלכוהול, זה מה שעושים שאר ההתמכרויות. רק אל תשים אותי במציאות הזאת. ועל זה אומרת הגמרא, אמר רבי שמעון בן לקיש. תעזבני יום, אעזבך יומיים. אם בן אדם עוזב את הקדוש ברוך הוא, והוא בורח למציאות אחרת, שזה לא השם יתברך, שזה לא הקדוש ברוך הוא, על כל יום שעזבת את השם יתברך, הקדוש ברוך הוא יעזוב אותך חד ושלום יומיים. אתם יודעים, הייתי בחג בכמה וכמה מקומות. ואז דיברו שם במקום הזה על הסרטון בין האחרונים שהוצאנו אותו. הנושא של הסרטון היה זה שאם אישה מכניסה לבית של המצלמות, בחיים לא תהיה לה ברכה בבית. אני אמרתי את הדברים שהתורה אמרה. שאם יש בית שיש בו מצלמות, אף פעם לא תהיה בבית הזאת ברכה. כי כל הדבר הסמוי מן העין שורה בו הברכה. אין כזה דבר. מה? בתוך הבית. מה אמרתי? מחוץ לבית? סרטון שלך, זה ששמרתי אותך. כן, אז זה. הסרטון הזה הגיע ל... רגע, במסביר בבית גם אסור? לא, סביר בבית מותר, הבטחה. ו... בסרטון הזה אמרו לי, בהרבה תגובות שהגיע למלא אנשים, אמרו לי, למה הרב לא מדבר על גברים? אז אמרתי שזה גם נוגע גם לגברים. בשיעור המלא. ואמרו לי, רגע, אבל מה עם אלה שמתפרנסות מזה? אמרתי, כל עוד זה פרנסה שזה מבוקר, ואין בחד ושלום חוסר צניות, אז זה מותר. כי מותר להתפרנס מהרשתות החברתיות, אבל בלי שמחרת את עצמך לציבור, בלי שמחרת את הגוף שלך, בלי שמחרת את העני העצמך שלך לסביבה ולאנשים אחרים, זה יהיה מותר. ואז מישהי אמרה שהיא מקנה באיזו אושיית רשת שהיא מסוימת. אמרתי לה, למה את מקנה בה? ואילה, אני רואה את הסטורים שהיא מעלה עם המשפחה שלה ועם החברים שלה, וכל הזמן היא שמחה. אמרתי לה, כמה סטורים היא מעלה ביום? אומרת לי, הרב, זה סטורי כזה, קוסקוס כזה, ככה מלא מלא מלא. אמרתי לה, בואי, 7 דקות, 10 דקות. 10 דקות ביום היא מראה לך מה קורה לה בבית. איפה כל שער היום שלה? איפה זה שהיא מתעצבנת על בעלה וזורקת לו איזה מילה? איפה זה שהיא זורקת, נפלט לה איזה כללה לאחד הילדים? זה את לא רואה.
את לא רואה את זה שהיא אולי מטופלת בפסיכולוגים. את לא רואה את זה שהיא אולי חד ושלום קורא לה כל מיני דברים. למה? אתם יודעים למה? כי כל הזמן מנסים לדמיין אותנו, ואנחנו נופלים לתוך הרשת הזאת של הדמיונות. אף פעם אל תקנאו במישהו אחר שהוא מראה לכם רק את הטוב של החיים. יותר נכון, אף פעם אל תקנאו באף אחד, כי אתם לא יודעים מה הבן אדם הזה עובר באמת. אתם לא יודעים איזה חיים יש לו, אתם לא יודעים איפה הוא חי, אתם לא יודעים באיזה מציאות הוא חי, אתם לא יודעים שום דבר עליו, אתם יודעים רק את הסטורים שהוא מעלה. אתם לא רואים שום דבר עליו, כי את החיים המציאותיים והאמיתיים אתה רואה רק במציאות. מאחורי המצלמה אתה יכול לעשות הכל, מהכל, בכל, מכל, כל. כמה פורסים אתם מכירים שבסטורי שלהם, או איזה אהבה, יונים, חיבוקים, נשיקות, קוסטה ריקה, נוסעים בעולם, לס וגאס וכל הזה, ופתאום הם התגרשו. ופתאום התגרשו, חשי. אבל איך זה יכול להיות? הכל היה... כל היום היית רואה אותם ככה, זה לא יכול להיות אבל, איך זה קרה? זה קרה. אתה יודע למה? כי לא ראית מה קורה מאחורי המצלמה. ראית את מה שיש רק ממול המצלמה. זה הדמיונות. יודעים כמה גברים נשואים אני מכיר שהם יושבים עם עצמם. אחרי שנה של נישואים, שנתיים, שלוש, כמה שנים, הוא יושב עם עצמו. איך נפלתי. איך נדפקתי. איך נדפקתי, אתה לא מאמין. איך נדפקתי. איך לא שמתי לב שנים, הייתי מסונבר. מהיופי! אתה יודע למה? כי הלכת אחרי היופי. לא הלכת אחרי מה שצריך באמת לבדוק. לא הלכת אחרי מה שצריך באמת לעשות. היית מסונבר מהעמוד אינסטגרם שלה. חיפשת פצצה, נכון? קיבלת פצצה לפנים. זה בדיוק מה שקרה לך. רצית גבר עם כסף! שכל היום יש לו ויריף עלייך! וייתן לך, וישפוך עליך כסף. יש גברים כאלה, עם הרבה כסף. ואז היא מתחתנת איתו. והיא מגלה שהוא הקמצן הכי גדול בהיסטוריה. כי כל המהות שלו זה היה כסף. ואת מה רצית? לא גבר טוב, כמו שהתורה אמרה. אוהבה כגופו, מכבדה יותר מגופו. זה מה שהתורה אמרה. לא ראיתי את האישה טובה. שקר אכן והבל היופי. אישה יראת אדוני היא תתעלל. כי הכל זה שקר. לא, הוא חיפש את השפתיים ככה. חיפש שפתיים ככה. אתה נורמלי! אתה לא נורמלי! אני לא מדבר עכשיו על אף אחד. אני מדבר על זה שבן אדם חייב להיכנס למציאות! כי הוא חי בדמיונות, ואחרי זה הוא בוכה על הדמיונות האלה. ודמיונות מאוד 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 קשים. אתה יודע, חשי, פעם לא היה אינסטגרם, פייסבוק וזה. תגיד לי. או גם אתם, תגידו לי. איפה פעם היו עושים את הפגישות? פעם, פעם, נדבר פעם, פעם, זה בימי הגמרא, בימי המדבר. בנמל לא. איפה הוא לוקח את השאר שלו? אני שואל שאלה. איפה פעם היו מכירים אבותינו את הנשים שלהם? אתה היית בשיעור הזה, אל תגיד. אני גם הייתי, אני יודע. אל תגיד. לא, היום טועים יותר. אל תגיד. לא, לא. איפה היו פעם מכירים את הנשים, איך אתה יודע פעם מה זה הייתה אישה טובה, איך אתה יודע איך זה, איפה אתה מוצא אותה? איפה אתה מוצא אותה, אורי? בבאר. בבאר? למה בבאר? בבאר, למה? יפה, למה? יעקב הכיר את רחל איפה? בבאר.
אדון כל הנביאים, משה רבנו, איפה הוא פגש את אשתו? בבאר. למה? מה יש בבאר? רבנו, מה יש בבאר? תואר רצינית, עובדת, שואלת מים. לא. לא. אתה יודע למה? למה בבאר? כדי לראות איך היא מתכופפת. היא מתכופפת בצניעות, יושבת על הברכיים ומושכת את המים, זאת בחורה צנועה. אבל היא מתכופפת כדי שכולם יראו אותה בצורה לא צנועה, היא בחורה לא צנועה. ככה היית יודע אם האישה הזאת היא טובה או לא. והנה רחל באה עם הצון, למה עם הצון? כדי שלא יראו אותה. הייתה כולה מלאה כבשים, שלא יראו אותה. ככה אתה יודע אם הבחורה הזאת היא הייתה טובה או לא. ככה הייתה, ככה היו יודעים רבותינו בראייה פשוטה. לא היה צריך הרבה בשביל זה. היום בר מינן, איפה הכירים את כל הבנות? בקסמורה. בבר. מה זה קסמורה? מה זה קסמורה? קבינו. מה? זה מועדון של הילדים פה. אה, כן, זה מועדון? בבר, זה בדיוק מה שאמרתי. זה רק בלי א'. בקומה שבר מינן, זה בדיוק את מה שאמרתי. למה? שמה זה מקום שאם הכרת מישהי, תדע לך, טוב, אולי כן יצא מזה, אני לא אומר שלא, אני גם לא אוהב לבוא ולהכליל. אני לא אוהב לבוא ולהכליל. כי אני ראיתי שכן זוגות התחתנו משם ונהיה טוב. ברובה, ברוב, אתה רואה שיוצא מזה הרבה גלגולים. בטח שלא טוב. קהל קדוש, צריך להישמר מאוד מכוח המידע, מאומר רבי נחמן. אפילו מישהו טוב עין צריך להישמר מזה מאוד. ואפילו יש לו ראייה יפה, שרואה מרחוק, אבל כוח המידע מבא לבן אדם הכי הרבה, הכי הרבה, בלשון הרע. אם ראית בן אדם שהוא כולם מדבר על אנשים, זה אומר שהוא בן אדם מאוד מדומיין. אבל אם ראית בן אדם שלא מרבה הרבה בדיבור, ולא מדבר על ההוא ועל האי, וראית אותה, וראית אותו, וראית את זה, וראית את זה, אומר רבי נחמן, זה בן אדם שהוא לא מיושב בדעתו. למה? הוא מדומיין. בגלל זה הוא מדבר על כולם. אבל אם ראית בן אדם או ראית אישה שלא מדברת על האנשים, ידע לך, זה אישה שחיה במציאות. גם אם זה דיבור טוב? דיבור טוב, אנחנו לא דיברנו, הוא מדבר רק על לשון הרע. אבל שתדע לך, חשי צדיק, אם אתה נמצא בחברה של אנשים, או שיש לך חבר, או שיש לך איזה חברה, שמדברים כל יום על אנשים אחרים, תדע לך, היא מדברת גם עליך. תדע לך, הוא מדבר גם עליך. אין מציאות כזאת שלו. כי אומר דוד המלך, הושיע אדוני כי גמר חסיד, כי פסו אמונים בבני אדם. שב ידבר איש את רעהו. איך אתה יודע אם בן אדם הוא נאמן לך או לא? שהוא לא מדבר עליך. שב ידבר איש את רעהו. אחי, אני אוהב אותך, אני מת עליך. אחותי, זה שאני תמיד פה, אני בשבילך. אבל מאחורי הגב, מצלמים את המסך שלך, שלק, שולחים למישהו אחר, תראי מה היא אמרה עלייך, תראי איזה גועל נפש, תראי מה פה, תראי מה שם. ועל זה דוד המלך בוכה, שפת חלקות בלב, הלב ידברו, יחרט אדוני. כל שפתי חלקות, לשון מדברת גדולות. איך אתה יודע אם בן אדם הוא נאמן לך והוא לא חי בדמיונות אם הוא לא מדבר עליך? אם הוא לא אומר עליך כל הזמן דברים רעים? שתמיד יהיה לכם חברה, תמיד, תמיד שיהיה לכם חברה שהיא במציאות. כי הדבר הכי קשה בעולם שיכול להפיל אותך הכי הרבה, יותר מיצר הרע, יותר מיצר הרע, זה החברים שלך. זה החברה שבה אתה נמצא. תהיה צדיק בתוך נרקומנים, בסוף תהיה נרקומן. תהיה צדיק בתוך חבורה של מאמרים, חכה, לא יעבור הרבה זמן. פתאום יבוא לך לאיזה חשק להעביר איזה בית. להעביר גם איזה אימור קטן. קחו אותי. לגזור, תראה את החברים שלך, נגיד לך מי אתה. לא, תראה את החברים שלך, אני אגיד לך מה יהיה העתיד שלך. זה יותר טוב. לא מאמי אתה עכשיו, אתה יכול להיות עדיין צדיק. אבל תראי לי מי החברים שלך, אני אגיד לך בדיוק מה יהיה העתיד שלך עוד מעט. זה אומרים, שמור אותי עם אהבה, זה ניסיון שמור בעצמי. זה מרגול אומרת. אוי אוי אוי. לא, אבל זה נכון. בטח שזה נכון. רבנית מרגול אמרה, אנחנו נבקח איתה.
ואומר הרמב״ם, ינהג להתרחק מן השחוק ומהשחרות, ויפנה עצמו ומחשבתו לדברי תורה, וירחיב דעתו בחוכמה, שאין מחשבת אומה מתגברת אלא מלב פנוי מן החוכמה. תרחיק את עצמך מסטלות, במרכאות הוא אומר פה. תרחיק את עצמך משחרות. תרחיק את עצמך מאבלי העולם, מהדמיונות, מדברים שיוכלים לשבש לך את הדעת. כי בן אדם בלי דעת שלקחו לו את הדעת, זה כבר לא בן אדם יותר. זה בן אדם שכבר אין לו חיים יותר. כי מה שמחזיק את האדם הכי הרבה בעולם, זה הדעת שלו. ואם אתה חי בדמיונות, ואתה כל היום חי בציפיות, אתם יודעים, אני אגלה לכם משהו ובזה אני אסיים. אתם יודעים למה בן אדם נכנס לדיכאון? כי הוא חווה אכזבה מאוד גדולה. ולמה הייתה האכזבה הזאת? כי היה לך ציפיות מאוד גדולות. היה לך הרבה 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 דמיונות. בן אדם שלא רוצה להיות איתך, אף פעם אל תרדוף אחריו. בן אדם שלא רוצה להיות איתך, שחרר אותו. שחררי אותו, אף פעם אל תרדפי אחריו. אף פעם לא. אתה לא סמרטוט של אף אחד. את לא סמרטוטה של אף אחד. הקדוש ברוך הוא הוציא אותך ממנה. תחייך. אל תרדוף. השם יתברך שלף אותך ממנו. אל תפקיע על זה. תחייכי. כי יודע הקדוש ברוך הוא מי טוב לך באמת ומי לא. עכשיו, הוא בחר דרך שהיא חדשה בחיים, טוב מאוד. תמשיכי הלאה. ועוד דבר אני אגיד לכם. לא כל מי שאתה אוהב בחיים, גם יישאר נאמן לך. אל תלחץ אף פעם על אנשים. אל תתחנן לאף אחד שישאר איתך אף פעם. אל תתחנני אף פעם לבן אדם שישאר איתך. ומי שילך, תזכור. יבואו אחרים אולי אפילו יותר טובים ממנו. כי יש דברים שצריכים להסתיים בחיים. כדי שיתחילו דברים טובים במקומם. מישהו אמר לי, הרב, איבדתי אישה. הייתה כל עולמי. ביום אחד היא פשוט הלכה לה. אבל עכשיו ברוך השם אני בסדר. כי לא הלכתי בדרך שהולכים בה הרבה אנשים. מעלים סטורים ובוכים. לא נפלתי לאלכוהול ולסמים. הלכתי בדרך הנכונה. הלכתי בדרך של הקדוש ברוך הוא. הלכתי אליו. בכיתי רק לו ודיברתי רק איתו. זה מה שהוציא אותי מה... אכזבה שהייתי בה. זה מה שאומרת התורה. אף פעם אל תהיה מאוכזב מאף אחד. להפך. אם הקדוש ברוך הוא הזיז מישהו ממך, אם הקדוש ברוך הוא הזיז מישהי ממך, זה רק לטובה. תחייכי. את לא יודעת מה יכול לקרות אחרי זה. אתה אף פעם לא יכולת לדעת מה יכול לקרות אם הדבר הזה היה נשאר איתך. קהל קדוש, אני מבקש ממכם, תקחו את השיעור הזה. אל תחיו בדמיונות. דיברנו היום בשיעור הרבה על הדבר הזה, שנקרא דמיון, על המחשבות, על מה שאתה חושב שאתה מתכנן, וכמה זה רע בשבילך התכנון הזה. כי הקדוש ברוך הוא יודע בסוף מה הדבר הכי טוב בשבילך. בסוף כל תפילה, בלא נדר, אני תמיד אומר לשם יתברך, אחרי שביקשתי ממנו, ואחרי שהתפללתי לה והתחננתי. והקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעשה את הטוב ביותר בעיניך, שלי יהיה את הכי טוב שיש. ומי שצריך להיות על ידי ואיתי, שישאר. ומי שלא, שלא יהיה. כי אם האנשים האלה, שהכי קרובים אליך בעולם, יישארו איתך ויהיה לך רע איתם, זה אף פעם לא טוב. לא בשבילך, לא בשבילם, ואם זה לא טוב לך, זה גם לא טוב לשם יתברך. כי כל פעם שיהודי בצער או יהודיה פה בצער, הקדוש ברוך הוא אומר את השכינה. אומר רבי מאיר בגמרא, של הקדוש ברוך הוא הכי קשה מהכל, זה שיש יהודי בצער. אף פעם אל תחוו את זה. תהיו עם אנשים שממרוש, בקרקע, במציאות. ואתם יודעים מה הכי מכניס לבן אדם את המציאות בעולם? אומרת התורה, פיקודי אדוני ישרים מסמכי לב. התורה מיישרת את הראש של הבן אדם. מצוות אדוני ברא, מאירת עיניים. המצוות שבן אדם עושה, מאירות לו את העיניים לדרכים טובות.
או אם אדם אומר, טוב, זה לא חשוב, וזה לא חשוב, וזה אני עשיתי, ולא נורא, והשם ימחה לי, והשם יסלח לי. הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה ישר, ויציב, ונכון, וקיים, וישר, ונאמן. אתה יודע איך עושים את זה? רק בתורה. קהל קדוש, אני מקווה שחד ושלום, לא התכוונתי לפגוע פה באף אחד, לא התכוונתי חד ושלום לפגוע פה באף אחת, אבל במי שפגעתי בו, אני מקווה שפגעתי בו בול. כי זו הייתה המטרה של השיעור, שנתחזק, שלא נטעה מול אנשים, שלא נדבר חד ושלום רע ושרה על אף אחד אחר, אלא אני רוצה שבעזרת השם, מהשיעור הזה יצא מנורה טוב, כמו כל השיעורים שלי, שאנשים ידעו ויבינו מה דרך השם הטובה, ולא מה הדרך שמה שאנחנו חושבים. כי אנחנו אומרים את זה, בלכה אלי תשוקתי, ובחרתי בתורתי, ובחלתי בתורתך. כשאתה אומר לשם יתברך ביום כיפור, אני בחרתי בתורה שלי, לא בתורה שלך. ממציא להמצאך כל יום המצאות ודברים שאתה צריך לעשות. לא. תמיד תישאר איתן וחזק ובמציאות. ליאור צדיק, תודה רבה לכם שירחתם אותי היום פה. אני מודה לכם על זה מאוד. תודה לך. אני מקווה שהיה שיעור שהוא לעניין, ודיברתי פה דברים שבעזרת השם, שממני לפחות יצאו מן הלב ללבבות אחרים של אנשים. על מנת שנתחזק, על מנת שנהיה יותר מיושבים בדעתנו. כי התורה, מי שקרוב אליה ותומך בה, הקדוש ברוך הוא מיישר אורחותיו. אבל מי שרחוק מהתורה, הוא מרחיק את עצמו, אף אחד לא מרחיק אותו. כי התורה מונחת בקרן זווית, כל אחד רוצה יבוא ויטול, ככה המשנה אומרת. תודה רבה לכם שאירחתם אותנו, שכל דברי התורה שאמרנו אותם פה היום יהיה לרפואת נחמן. נחמן בן רינה. נחמן בן רינה, הקדוש ברוך שלח לו רפואה שלמה ובריאות איתנה, ובעזרת השם שנשמע תמיד ממנו בשורות טובות. בעזרת השם אנחנו נעשה שיעור פעם הבאה לסעודת הודיה, לרפואה שלמה ולבריאות איתנה. ולהבדיל לפי הבדלות, שיהיה גם כל דברי התורה שאמרנו אותם לעילו נשמת יוסף בן שרה, רוח השם דניחנו בגן עדן, שהיום זה הפקידה של ה-11 חודש שלו, שמי ייתן והמשפחה שלו תמיד יעסקו בתורה ובמצוות, ויהיה להם תמיד הרווחה ובשורות טובות לעד ולעולמי עולמים, אמן ואמן. קהל קדוש, מי שירצה להזמין שיעור תורה כמו המשפחה פה הזמינה, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. שבעזרת השם, השיעור תורה הזה יהיה גם למגנה ומצה על כל עם ישראל, ועל כל החיילים וכל הכוחות הביטחון, ובעזרת השם, גם להשבה של כל החטופים במהרה בימינו, אמן ואמן, ולמשיח צדקנו וגאולה במהרה, אמן ואמן. תודה רבה לכם. מי ייתן ותמיד אנחנו נשמע בשורות טובות, ישועות ונחמות, בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.